היי לכולם, מה העניינים? אז אחרי שלמדנו איך לעשות קיפריים, בואו נלמד איך אפשר להנפיש את האלמנטים שלנו בצורה הכי בסיסית שיש. קדימה, אז בואו נתחיל להנפיש את העיגול שלנו. קודם כל, בשביל להתחיל להנפיש, אז נלך לערוץ של השייפ לייר שלנו, נלחץ על החץ פה ליד ונלחץ על טרנספורם. בואו נתחיל קודם כל מפוזישן. אמנם אני יודע שכבר עברנו על זה שיעור קודם, סרטון קודם, אבל בואו נעבור על זה בכל מקרה. אז נלחץ על השעון כדי לפתוח קיפרים, כדי שיופיע בעצם הקיפרים פה, וניקח את הסמן לשנייה ופשוט מאוד נגרור את זה לצד ימין, ומה שזה ייתן לנו זה פשוט מאוד את הדבר הבא. וכמו שהזכרתי בסרטון הקודם, אם אנחנו רוצים שהתנועה עצמה תהיה יותר מהירה, אז ניקח את הקיפרים האחרון, את הקיפרים הזה, ופשוט מאוד נקריב את זה, ואז זה יוצר לנו תנועה יותר מהירה. בואו נמשיך לדבר הבא. יש את הרוטיישן, שזה בעצם יגרום לאובייקט שלנו פשוט להתהפך. עכשיו, עם עיגול אי אפשר כל כך להראות את זה, אז אני אראה לכם את זה באמצעות האנקר פוינט. כאשר אני אקח את האנקר פוינט ואניח את זה למעלה, אז העיגול שלנו יתחיל בעצם את הסיבוב שלו מכאן. בואו נראה את זה. אז גם נפעיל את הרוטיישן, נשים את זה על שנייה, ופה פשוט מאוד ניתן לזה איזשהו סיבוב כזה או אחר, ואפשר לראות את הסיבוב עצמו. התפקיד של האנקר פוינט זה בעצם מאיפה התנועה תתחיל. אז כמו ששמתי את זה כאן למעלה, אני גם יכול לשים את זה פה למטה לדוגמה, וזה פשוט מאוד התחיל מלמטה. בואו נמשיך לדבר הבא, שזה האופסיטי. אז גם על אותו עיקרון, פשוט מאוד נסמן את השעון, נתחיל את הקיפריים, ובשנייה נשים את הסמן, ופשוט מאוד נלחץ כאן 0, וזה מה שיקרה לנו.